חודש טוב מבורך, כל הקהל הקדוש הזה, כל המאזינים, שיהיה לכם ולהשם, לנו ולכם, חודש של חיים טובים, של שמחה, בריאות, ולהשם, לעשות רצונו כרצונו יתברך, ויהיה סייעתא דשמיא ונועם אדוני אלוהינו עלינו מעשי ידינו כנעלינו מעשינו כנעלינו. הנושא הוא, כיצד להינצל מהמבול בימים ההם ובזמן הזה. ונוח מצא חן בעיני אדוני. כן, נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. זו הבקשה שלנו, של כל בן אדם, שימצא חן. למצוא חן בעיני השם. זה הדבר, זה אומרים מוצאי שבת, להתחיל את השבוע. וככה בתפילה אנחנו אומרים, שים שלום, תאמר לך, חיים, חן וחסד. בראש חודש אנחנו אומרים, אמרנו היום ונאמר מחר, וזוכרנו לטובה לחן ולחסד. אז חן דבר גדול, בקדיש על ישראל יהיה לנו חנה וחסדה וחיה לכם, חן וחסד. אז חן דבר גדול, וחנותי את אשר רחום ורחמתי את אשר רחם. והשאלה, מאיכן נוח? נוח זה שון חן, מצא חן בעיני אלוקים. איפה, מאיפה הגשיג את החן הזה בעיני אלוקים ואדם? איך נוח זכה למצוא חן בעיני הקדוש ברוך? אז רבותיי, נכיר מעט את דורו המושחת של דור המבול. וירא אדוני את הארץ והנה נשחתה, כי השחית כל בשר, כי מלאו הארץ חמאס וכולי. גם הארץ קלקלה. זורע בננות, יוצא לו בצלים. זורע בצלים, יוצא לו קוצים. מה זה פה? מה זה? הארץ עצמה התחילה לרמות. כי מלאה הארץ חמאס. הארץ עצמה היא קלקלה. ולא רק זה, בעלי חיים התחילו לקלקל. מין שאינו מינו. הזאב הולך עם הנמר וכן הלאה. איך יכול להיות? פלא פלאים. האם האדמה יש לה יצרה? יש לה דעת? בעלי חיים איך התקלקלו? יש להם בחירה? יש להם דעת? יש להם יצרה? איך יכול להיות? הזוהר אשריך. הזוהר הקדוש אומר, אדם הוא נזר הבריאה. האדם השלם. פני העולם, איך ייראה, מי קובע, תלוי באדם. הוא המשפיע על השמיים עם התנומתר. אם על הארץ, אם דיתן יבולה. בצלם אלוהים ברא את האדם. אחד מעיקרי האמונה, שאין לה הקדוש ברוך הוא לא גוף ולא דמות הגוף. שואל בעל רשת חוכמה, רבי אליהו דוידש. הוא שואל, איך אפשר להגיד בצלם אלוקים ברא השם את האדם? וכי הקדוש ברוך הוא יש לו גוף, יש לו דמות, אין לה הקדוש ברוך הוא לא גוף ולא דמות הגוף. אז איך הוא אומר, אתה כמו, אתה דומה כמו הקדוש ברוך הוא. שמר, איך אפשר להגיד דבר כזה? אז הוא אומר כך, אומר שהכוונה שהנהגתו של האדם משפיעה על הנהגתו של האלוקים. האלוקים מנהיג את העולם ומשפיע על העולם לפי ההתנהגות של האדם. אם אדם יעשה מעשים טובים, אז יאיר פנים, יישא פניו אליך. יאיר השם פניו אליך ויחונקה. ואם חלילה האדם מריע מעשיו, אז ככה רואים הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, והוא מקלקל את צונות השפע. השם ישמו. זה הכוונה, צלם אלוקים. כמו צילום. מה זה צילום? צילום מצלם השתקפות. כמו אדם, את השם צילך. כמו אדם שעומד ורואה את הצל שלו.
זה אתה. מה שאתה רואה זה אתה. מה שאתה רואה בעולם זה האדם. צלם אלוקים, זה הצלם. זה המראה השתתפות. משל, למלך שהכריז שיש איזה אבן מטמון בבריכה, בריכת מים, מי שימצא יגלה את המטמון, זכה במטמון. אבל לכל אחד נתן לו רגע אחד כדי למצוא. לא מצאת, צא. כל אחד רגע קטן. אף אחד לא מצא חוץ מאחד. אחד מצא. כולם חיפשו. איפה? איפה? רואים? זה לא, רואים בריכה, הכל, רואים. אפשר לראות. אבל אין, אין כלום. אחד הוא מגילה. הוא אומר, אני רואה. אני רואה את זה בבריכה. איפה אתה רואה את זה? אני רואה את זה משתקף בבריכה. איך? הוא אומר, המטמון נמצא על העץ מלמעלה, וזה משתקף במים, אותו מטמון, אבל הוא לא בבריכה, הוא למעלה, אבל הוא נמצא, הדמות שלו, הצילום שלו, זה נמצא במים. זה גם כן מה שכתוב, שהים, התחלת דומה לים, והים לרקיע, מה זאת אומרת? וכי הים זה תחלת? הים, ראיתם מים? מים זה שקוף. איך נהיה תחלת? תחלת זה משתקף דומה לרקיע. אז למה צריך להגיד דומה לים? אתה תסתכל ברקיע, אתה רואה תחלת. איך הרקיע? תחלת. אז מה צריך להגיד? לא אומר לך. שהצלם אלוקים משתקף בים. אתה רואה את המים, דע לך, הקדוש ברוך הוא, גם כן משקיף עליך. משתקף. וכן צריך שאדם ישתקף פניו, דומה לצלם אלוקים, אדם צלם אלוקים, תהיה כמו הקדוש ברוך, כמו שאנחנו, ותהיה יראתו על פנינו לבלתי נחתה. ורואים, יראת השם תאיר פניו, חוכמת אדם תאיר פניו. אדם צריכים לראות אותו, רואים את הפנים שלו, רואים את הקדושה, רואים את הקדוש ברוך הוא. אדם צדיקים, אתה מסתכל עליהם, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. אתה, יש ילדים חוננים, צדיקים. אשרי, אשרי, אשרי העם שככה לו, אשרי מי שילדו. היה איזה ילד שהוא הולך לקנות מראה. איזה חנות. הוא אומר, תן לי איזה מראה ככה טובה. טוב, אמר לו, כך. מסתכל. תגיד לי, מה אתה, תן לי איזה מראה, זה לא שווה, זה, המראה הזאת לא טובה. תביא, יש לך מה שאני מוכן לשלם. טוב, אמר לו, בסדר, הלך. הוא אומר, תשמע, לקח אותו לכיור, יש שם מים, ברז, וכחסבון, וחפף לו את הראש, את הפנים, וככה סירק אותו, סידר אותו, אומר לו, כך, הביא לו איזה מראה פשוטה. הוא אומר, כך, אה, זה מראה טובה? זה טוב? הוא אומר, זה לא, זה אתה. אתה קודם הייתה מתונה, מלוכלך, אתה ראית את עצמך. המראה זה משקף מה אתה. עכשיו אתה נקי, אתה זוהר. אה, אז האדם הוא, מה אפשר, העולם הוא מראה לאדם. הוא מראה מה אנחנו, מי אנחנו. זה עוד מה שאמרנו. השם צילך על יד ימינך, הקדוש ברוך הוא עושה את מה שאתה עושה, הקדוש ברוך הוא נותן לך, כמו שאומר אור החיים הקדוש. אתה רוצה לדעת כמה השם אוהב אותך, כמה שאתה אוהב אותו. זה כמה מהפנים לפנים, כן, לב האדם לאדם. אבל האמת שהזוהר הקדוש אומר, אם היינו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אפילו כמו שאומר בעל שם טוב, שהקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיק, הרשע כמו הצדיק. זה כי אנחנו בניו, בנים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, כל הבנים שלו, טוב או לא טוב. אבל בעוונות, כמו שאמרנו, קרקענו את צינורות השפע, רואים כמה עולם מעוות, רואים את המבול בעולם, כפי שנאריך בהמשך. היה הבעלה העיקרים, הגאון, רבי יוסף אלבו, שואל שאלה מעניינת. בכל הבריאה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את בריאת את השמש, ירח, האור, חושך, יבשה, כתוב כי טוב, וירא כי טוב. וירא אלוקים, כי טוב. אבל כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, לא כתוב כי טוב. הוא אומר, למה? בכל הבריאה, את העשבים, את העצים, את כולם, כי טוב, זה טוב מאוד. אבל לאדם לא כתוב טוב, למה לא? אז הוא אמר דבר נפלא.
כשהקדוש ברוך הוא ברא את השור, הוא כבר, זהו גמל, או בהמה, באותיות בהמה, זהו, זה מה יש. אין, לא תשאר, תלך לחדר ללמוד ותלך ל... זהו, מה שאיכשהו ברא את, את הבהמה, נשאר אותו דבר. הבהמה, התרנגול שהיה בימי אברהם אבינו, אותו תרנגול של היום. לא השתנה שום דבר. זה אותו דבר, נגמר. אבל האדם כשהוא נברא, הוא נהיה תינוק, הוא כלום. תינוק, איכשהו נולד, שום דבר, כלום. אז מה? האדם הוא עצמו... צריך לבנות את עצמו. הוא נולד אפס, רק יושן, אוכל ויושן. בזה מתרץ בעל היצמח משה. הקדוש ברוך הוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. נעשה אדם בשם שמו? מה זה נעשה? מה, יש עוד מישהו שותף לקדוש ברוך הוא? למה זה נעשה, צריך לומר? אעשה. אומר דבר נפלא לפי זה. אומר, האדם, כשהשם ברא אותו, הוא כלום. הוא כלום, תינוק, הוא כלום, הוא יותר גרוע מאיתו, שאיתו שקדם חי, יותר גרוע מכל הבעלי, הבעלי חיים איך שנולדים, הולכים כבר הכל, עובדים רגיל, הבן אדם כלום. מתי האדם, מתי נעשה אדם נזר הבריאה, כאשר האדם הזה בונה את עצמו, משנה את עצמו על ידי תורה, מעשים טובים, אז נהיה טוב. אבל לכן כדומה שלמה המלך, טוב שמש שמתו ויום המוות מיום היוולדו. ותדע לך מה יותר חשוב, כשאדם נולד או כשאדם נפטר? הוא אומר, כשאדם יום המוות, אז אתה יודע מה האדם הזה, אם טוב שהוא בא לעולם כמו שהזכירו קודם, אם נוח לאדם שבא לעולם. אבל אם האדם הזה הוא בא, איך שהוא בא, נהיה יותר גרוע, כמו שלמה המלך אומר, תנה לו כמו שנתנה לך, תן, תחזיר את הנשמה כמו שקיבלת אותה, אל תלכלך אותה. זה מתי יודעים? יודעים ביום המוות. יום המוות, אתה יודע מה האדם. לכן לגבי האדם לא כתוב כי טוב, עוד לא יודעים. אתה יודע מה יהיה, אתה לא יודע מה יהיה עם בן אדם הזה, אתה לא יודע. מתי תדע? ברבות השנים אתה יכול לראות, הן בקדושיו לא יאמין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הבית הלוי אומר, המתרגל בעשיית העבירה משתרש בו בטבעו, מתפתח אצלו תשוקה לעשות עוד עבירה. עשית עבירה, אדם עבירה עבירה, אז כמו שאור חיים הקדוש אומר, אומר עבירה קוראת עבירה פירוש. כשאדם עושה עבירה, נברא מלאך מאותה עבירה. מי זה אבא של המלאך? האדם הזה. והוא בא לאבא שלו, אומר, אבא, אני מלאך לבד. תעשה עוד עבירה, יהיה עוד אח. וככה, שני בנים. אחר כך אומר, תעשה עוד. עבירה גורת עבירה. זה כשאדם עושה עבירה, השם ישמור. לכן צריך לנקות את זה מיד, לחזור בתשובה. וההשפעה הזאת, מתפשט, אומר בית הלוי והרמי בריסק, מתפשטת ופועלת בכל העולם. לא רק ולא רק לפני סביבת, כמו שאומר ביסא מסלן. אומר שאדם שומר שבת פה, לומד, אתה מתחזק, אתה משפיע על אותו אדם בפריז. כשאתה מחלל שבת פה, אדם עובר עבירות, תדע לך, אתה מחובה לאותו יהודי בפריז, בסוף העולם, כמו שאומר החפץ חיים, תדע לך, כשאתם נרפים אתם בתורה, ברדין, אתם משפיעים שאותו סטודנט יהודי בווינה, הוא ימיר את דתו. עד כדי כך השפעה של האדם למרחוק, לדעת שכוח הנזר הבריאה, האדם הוא משפיע על כל הסביבה שלו. וזהו. ותבואו ותתמאו את הארץ. הארץ היא טובה, אבל מקלקלים אותה. ויער ועיני הארץ נשחתה. טבע הארץ נתקלקל. וכן הצדיק, וכן הרשעים. כאשר בן אדם עושה עבירות, תדע לך, אתה גורם לסביבה שלך לקלקול. כמו שהזכרנו, החיידקים, היה באיזה בית חולים בלומז'ה, שהיה כל מי שנכנס מחלה אחת יוצא בעשרה מחלות. הוא אומר, לא מבינים, מה קורה פה? אדוני, יש פה חיידקים, החיידקים, הווירוסים האלה מתפשטים וזה גורם. זה בגשמיות. אותו דבר גם כן ברוחניות, כשאדם לומד תורה, מקדש את המקום, מטהר את המקום.
לב אליהו כותב מה שכתוב, הרחק, אחר כך נגיד בעזרת השם דברים חשובים, אז נקווה שאנחנו נספיק דברים חשובים מאוד כל העניינים, אז נעשה את זה במהירות. אומר אליהו כתוב, הרחק משכנה רע ותתחבא לרשע. אם אתה לא מתחבא לרשע, אז בטח שאתה תתרחק משכן רע. הוא אומר לא, אפילו שאתה לא מתחבר לשכן, עצם הדבר שיש לך שכן רע, אוי לרשע אוי לשכנו. זה אומר. אומר, רבי פנחס בן יאיר היה לו חמור. החמור הזה היו נותנים, כשהיו מביאים לו אוכל, היה בו, מסתכל, יש הכשר, זה כשר, אם אין בדץ הוא לא, הוא לא אוכל. הוא אומר, כן, הוא מסתכל, אם אין חותמת בדץ, בדץ בית יוסף. אז הוא לא אוכל. מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא יודע? ויותר מזה, אצל אברהם אבינו כתוב שהיו צריכים לזמום את הפה שלהם, את כל הצון שלו, שלא יאכלו לא קשה, מגזל. אז למה החמור של פנחס בן יאיר, הוא לא סוגרים את הפה שלו? הוא אומר ככה, כי החמור זה היה חמור לרכב האישי של רבי פנחס בן יאיר. תנה אלה כי חותנו של רבי שמעון בר יוחאי. היות והוא היה רוכב עליו, הוא היה קדוש רבי פנחס בן יאיר, גם החמור שלו קיבל מהקדושה. אבל סתם הבהמות של אברהם, זה לא הרכב האישי שלו, עד כדי כך, אם חמור הכי גס, הוא מקבל השפעה של קדושה כל שכן, וקל וחומר האדם עצמו שיכול להיות מושפע מהסביבה שלו. והשאלה, למה 40 יום? למה צריך 40 יום כדי להביא מבול? 40 יום, למה? עד ש השלכה שהמים גבו 50 אמה מעל הערים. של מה? אז כמו שאמר כבודו, שבחינת מקווה טהרה היו צריכים לטהר את האדמה וכל מה שיש בה, פשוט הגעלה באש וגופרית, לטהר את העולם. אבל מדוע עוד 150 יום? 40 יום ועוד 150 יום, שנה שלמה, מחשבן עד חשבן, מבול יורד. למה? אם זה כמו מקווה, מספיק 40, מה 150? מה העניין? אלא רבותיי, כמו שהזכרנו, היה העולם היה מזוהם. מזוהם. כשזה מזוהם, אני אספר לכם, מעשה, אומרים שמספרים את זה לאדם חולה נהיה בריא. בזמן המערשה היה איזה מנזר, וכל מי שעבר לידו פתאום ככה כמו מגנט נסחב לתוך המנזר. רבים חללים נפלו במנזר הזה. לא היה שייך, אי אפשר, מישהו רחוק, כל אחד, אפילו הוא חייב, פתאום קיבל איזה בלבול הדעת, ומחר הוא נמשך למקום הזה. המערשה, לפני שנפטר, ביקש שיעבירו את המיטה שלו ליד המנזר. בדרך כלל, אתם יודעים, אסור, צריך להעביר אותו אל בית כנסת, ליד מקום קדוש, אבל המקומות האלה יש קליפות, ולכן זה מסוכן. אבל המערשה ביקש, אבל הוא ביקש עוד משהו. יקחו את הספרים של המערשה, וישימו אותו על המיטה שלו. בסדר. אז יעבירו אותו ליד המנזר, והמערשה הוא נפטר. הוא קם, התיישב, ולקח את הספרים שלו, התחיל לפתוח ולהסתכל. הוא קם. כולם בהלוויה שלו. הוא רק יושן, אבל עכשיו הוא אפילו לא יושן. ואז מסתכלים במנזר, ופתאום רואים שהמנזר כזה גבוה, כמה קומות, פתאום נהיה קטן, נהיה, ותפתח האדמה, התפיעה לאט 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 לאט, עד שנבלע ונכסה בתוך האטום של האדמה. אז תראו מה זה השפעות של פעם היה, אלה הנוצרים האלה וכל התומעה שלהם, כמה השחיתו, כמה הרסו מעם ישראל. מה זה כוח התומעה, מה זה כוח העבירות, הדברים האלו הם מסוכנים וזה היה בדור המבול. לכן אין מצב, הקדוש ברוך הוא צריך לשטוף את העולם, שטיפה באש וגופרית של כדי להוציא, לטהר כמו את כל החיידקים שיש אחרת, וגם, ועוד מעט נראה, גם נוח עבר טבילה בתוך הטבע הזאת, נדבר על זה. והשאלה היא, למה כל כך, בגלל מה? מה היה בדור מבול? מה היה?
אז כתוב על הגזל. אז בשביל גזל חייבים מיטה, כל העולם חייב מיטה. התשובה היא שבאמת היו גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ודאי שהיה הכל, רק נחתם גזר דין, נחתם על הגזל, אבל באמת היה הכל. ולכן כשהקדוש ברוך הוא פקד אותם, אז הוא גלגל עליהם את כל התיק. ונוח, נוח שיחזיק מעמד בודד, בגיל 500 שנה בודד, בודד, כולם צחקו עליו, אתה, מי אתה? והיה צריך לבנות תיבה 120 שנה, וכמה צחקו עליו, כמה לעגו עליו. הוא אומר, תשמע, מה תגיד לי? הוא לא יודע מתי. הוא התחיל פתאום להביא עצים, מה אתה עושה? הוא עזה כרזות, עומד, דעו לכם, אם אתם לא תשובו מהעברות שלכם, מהמעשים הרעים שלכם, דעו לכם, הקדוש ברוך הוא הולבים מביא מבול והורג את כולם. ומי שיחזור בתשובה, ייכנס לתוך הטבע הזאת. טוב, אז הוא עושה את שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. נו, איפה מבול? מה אתה מדבר? רבותיי, שנה עוברת, שנתיים, שלוש, ארבע, והוא מדבר, כן, כן, אז מתי? שטויות. עברו כבר 50 שנה, והוא ממשיך וממשיך וממשיך. הוא אומר, תשמע, אתה יש לך אלוקים, אתה אפילו ילד אחד אין לך, 500 שנה ואין לך, תראה, כולם יש להם 50 ילדים, ואתה אין לך כלום, השם לא אוהב אותך, לא כלום, עזוב, ואת בלבל את המוח, אתה משועמם, אתה משוגע. וכך, 100 שנה, והוא ממשיך לדבר ולדבר ולדבר, ו-120 שנה. תגידו לי, לבנות תיבה 120 שנה? את המדינה 40 שנה הייתה פורחת. מה זה 120 שנה? מה הוא עושה 120 שנה? בונה, בונה, בונה. מה בנית? מה? תיבה כזו קטנה, על מה? מה התשובה? היו הורסים לו, שורפים לו, ועוד פעם, ולא מתייאבש, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. והיה כמו אברהם, אברהם העברי, שכל העולם מעבר אחד והוא מעבר השני, אותו דבר נוח, יחיד בדורו, יחיד בדורו, מחזיק מעמד. לכן מצא חן בעיני אלוקים ואדם, כי הוא לא הושפע עם כל ההשפעות, עם כל הצער שעשו לו, לא אכפת. אז לכן, 120 שנה הוא הקים מרכז, מהתחנה מרכזית להחדרה רוחנית, לתחנה להפצת ערכי האנושות והאמונה. זו הייתה המטרה. והתהלך נוח לפני אלוקים, כמו שאמרנו. יש אומרים שהוא, למה לא עשה כמו אברהם אבינו? אברהם אבינו לא היה לו ילדים, אין לו מה לפחד. אבל הוא חס על בניו, והיה לו בנים, לכן לא רוצה שיתקלקלו, לכן הוא לא סחב אחרים איתו. אבל כתוב שהחיות והבהמות היו פלא פלאים, היו כולם באו בתוך הטבע. הטבע הזאת היה האורך שלה, היה אורך שלה 150 מטר אורך, הרוח שלה 25 מטר בסך הכל, והגובה שלה 15 מטר. זה הכל, זה משהו קטן. ופה היו צריכים לבוא אלפי אלפים של בעלי חיים, אלפים ורבבות. והיה צריך נוח לבדוק כל אחד. אם הוא טהור, טוב, יאללה, שבעה. לא טהור, רק שתיים. והיה צריך סדר, עריות, נמרים, חיות, טרף, כולם באו מסודרים אחד אחד בסבלנות, חיכו בתור ונכנסו אחד אחד. הפלא ופלא, איזה פלא. מה, אדם לא, אנשים לא רואים את פלאי הבריאה? ובכל זאת, היו אותם אנשי המבול המושחתים, הם בהתחלה לא האמינו, אבל הם ראו שבכל זאת הגשמים כבר מתחילים, וואי, זה רציני, רציני, והחליטו לשבור את הטבע. הקדוש ברוך הוא שלח את הדובים, את העריות, הקיפו את התיבה והרגו מהם, מכל אותם חלק מהאנשים שהם רצו לשבור אותה, את המקום. והשאלה היא, מדוע בחר השם להציל
אותה את נוח רק על ידי מבול. יש אומרים שבארץ ישראל לא היה מבול. שיכול ילך לארץ ישראל, למה דווקא באותו מקום? ועוד השם נשבע שלא ירד מבול לעולם. צריך להבין. אז אלא כמו שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא רוצה לטהר, לנקות את העולם. והשאלה, איך הגיעו לשפל הזה? איך הם נפלו? הדור הזה לא הרבה רחוק מבריאת העולם. איך יכול להיות שהגיעו לכזה שפל? לפשע כזה? התשובה היא, כתוב, אומרים חז"ל, שהם בגלל העריות. ההסתכלות בעריות, רבותיי, גילוי עריות. ויראו בני האלוהים את בנות הארץ. רש"י אומר, בני אנשים החשובים, כולם מסתכלים בעריות. ולא רק זה, היו התחילו לגזול את הנשים של, של, של אחרים. היו, ולא רק זה, השחיתו על הארץ, פגמו פגם הנורא, שזה יקלקל את העולם. וזה היה החטא שלהם, שזה לא היה מצב, האוויר מזוהם, וברוך השם, שהשם נשבע שלא יביא מבול לעולם, אחרת מי יודע, מי יודע מה היה כדי לטהר העולם. אנחנו רואים היום, האוזון, עשו חור באוזון עד כדי כך מזוהם העולם, גשמית ורוחנית, נורא והיום, זה היה בדור המבול. אנחנו והעולם, רבותיי, אנחנו במבול. מבול, אבל מבול, מבול קשה ביותר. והעולם ממאן לשמוע, תגיד לאנשים, תראה למה אין ממשלה, להרכיב ממשלה, איזה לעג בכל העולם. תראו, לא יכולים להרכיב ממשלה. מדברים כאן על עוד פעם, מה יהיה? כל זה, כל זה מפני שאנחנו נמצאים בתהום של לשון הרע, רכילות, וכל זה, כל זה נגד התורה הקדושה. כל זה אחרת יכלו כבר להקים ממשלה נגד התורה, נגד הישיבות, נגד בתי כנסיות, הכל. ולכן זה עולם נראה. תגיד להם, לא, תשמעו, הכל זה בעוונות שלכם. מה בעוונות? מי מסתכל על עוונות? אם יגידו לך עוונות, בגלל חילול שבת, מישהו ישמע? גם לנוח. נוח היה מטרה 120 שנה, אמרו, רבותיי, אתם תתחרטו, אתם תמחקו, אתם... עזוב אותך, אתה משועמם, משוגע, מי אתה בכלל? מי אתה שדבר? מדבר אלינו. כך אנחנו בדור שלנו, אין, ואין איש שם הלב. אומרים, רבותיי, תראה את העולם. העולם גוררי, העולם טוב ובואו, והמדינה הזאת עוד יותר טוב ובואו. אז כל זה הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי. על ידי תיבת נוח התיבה. מה זה התיבה הזאת? התיבה הזאת יש בה איש צדיק. יש בה צוהר. מה זה צוהר? מחלוקת. יש אומרים שצוהר זה היה החלון. חלון שהאיר. מי שאומר שהיו מאורות האירו, אז היה חלון. יש אומרים זה צוהר אבן טובה. התיבה שלנו היום, רבותיי, בתי כנסיות ובתי מדרש, זאת התיבה. מי שנמצא בבתי כנסת, בתי מדרשות, האדם הזה הוא בחינת נוח איש צדיק. הוא האדם הזה הוא טהור. האדם הזה הוא ינצל מהמבול המשתולל ברחובות. במיוחד הטכנולוגיה, האייפונים, האינטרנט, הדברים האלה החריבו את העולם. זה יותר מה שהיה בדור המבול, רבותיי. לא היה עוד כזה קלקולים. שיש שם גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, הכל יש בדברים האלה. אז מה צריך לעשות כשאנחנו נמצאים בדור המבול הזה? להיכנס אל התיבה. שמה אדם יכול להינצל. אבל רבותיי, בואו נראה דבר מאוד חשוב. כתוב בתורה. וירבו המים ויסעו את התיבה ותהום מעל הארץ ויגברו המים וירבו מאוד על הארץ ותלך התיבה על פני המים. והמים גברו מאוד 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 על הארץ. כתוב בחז"ל, אתם חושבים שמי שהיה בתיבה הוא היה מנותק מהמים, מהמבול? כתוב בחז"ל, התיבה מתהפכת הפוך על הפוך. היו, התיבה היה רוחות אדירות, מבול, היה גופרית, אש, והתיבה הייתה מתהפכת.
הם היו נמצאים משרה פעם במכונת כביסה, איך הכביסה מתהפכת, ככה אלה שהיו בטבע, כל בעלי חיים היו מתהפכים, הפוך על הפוך, ובני אדם ונוח ואשתו ובניו, והיה צעקה נוראה, התחתונים למעלה והעליונים למטה, זעזועים עזים, צער גדול היה בטבע, והתבהל, כומר המדרש, והתבהל כל החי, והנהרו האריות, והגעו השברים, והצעקו הזאבים, וכל היקום אשר בטבע מדבר וצועק בלשונו. גם נוח ובניו היו בצער גדול. מה זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו שהם, מי שנמצא בטבע הוא ניצל, אבל הוא לא ניצל מכל התהומות, מכל הפחדים, מכל הזעזועים. זה מלמד אותנו רבותיי, גם אדם שנמצא בטבע, בתלמודי תורה או בישיבות, בית הכנסת, גם שם זה לא בטוח. שם יותר בטוח מהכל, אבל גם שם לצערנו, ההשפעות של המבול שיש ברחוב זה חודר. חודר לבתי כנסיות ובתי מרשום ותלמודות תורה. ולכן זה לא מספיק שאתה נמצא בתוך הטבע. זה צריך, גם בתוך הטבע הזאת צריך לשים עין לילדים ולבחורים ולכל אדם לעצמו, ותקן עצמו ולשוב בתשובה ולשמור לעצמו, אחרת הטבע היא לא דבר שהוא מבטח לגמרי לגמרי. אז זוהר הקדוש אומר, זה דברים שמרן רבי נהוד יוסף גם היה מזכיר את זה, זכר צדיק וקדוש לברכה. אז הוא היה קדוש אומר, כשיצא נוח מן הטבע, ראה עולם חרב, תוהו ובוהו, אין כלום. הוא התחיל לבכות. אז הוא אומר, ריבונו של עולם, אי רחום וחנון, למה לא רחמת על הבריות, תראה מה זה, איפה כולם? למה לא רחמת? איפה אתה? איפה היית? אמר לו הקדוש ברוך הוא, רועה שוטה. איפה אתה היית 120 שנה? למה עכשיו אתה נזכר? אתה אומר רחום וחנון? מה אתה לא? למה לא התפללת? למה לא בכית? כך קדוש ברוך הוא אמר לו. ובאמת, מדוע באמת הוא לא התפלל? 120 שנה אתה לא יודע לבקש מהקדוש ברוך הוא להתפלל? בקש! זה א', ב', הוא לא הציע להחזיר בתשובה אפילו בן אדם אחד. 120 שנה, הוא רק מדבר, ובונה, והורסים, אף אחד, למה? אם היה מחזיר שניים, לא היה מבול. למה? הם היו שמונה. נוח, אשתו, ובניו, היו שמונה, והיה עוד שתיים, עשרה. אם היה עשרה צדיקים, לא היה נחרב כמו בסדום. אז אפילו אחד, שתיים, ודאי לא. לא יחזיר בתשובה, איך יכול להיות? איך יכול להיות? ועוד נקרא מנוח, על שם נוח, אתה הבאת את המבול, אתה נוח. איך יכול להיות? ועוד היה מקטני אמנה. נוח נקרא מקטני אמנה. למה? הוא לא ימין. עד שבאו מים ודחפו אותו, יאללה תיכנס כבר לטבע. 120 שנה עשה טבע, יאללה תיכנס. לא נכנס. עד שהמים הגיעו ממש ככה עד הרכובב, ואז נכנס. איך יכול להיות? איך יכול להיות? אדם הזה 120 שנה, והוא בונה ובונה, ואומר רבותיי, ירד המבול, וצועק, איך הוא? מה זה? הוא לא מאמין. איך זה יכול להיות שהוא לא מאמין? מה, הוא לא, אז מה, אתה סתם עושה? כן, אבותיי. הקדוש ברוך הוא תעשה טבע. הוא עושה טבע. טבע הוא עשה, לא אמר לו מתי יעד מבול, לא אמר לו. לא אמר לו מתי. וזה נמשך 120 שנה. אבל רבותיי, הוא עצמו לא האמין שיהיה מבול. כשאדם רוצה לשכנע אחרים, אם אתה עצמך לא מאמין במה שאתה עושה, אם אתה בעצמך לא משוכנע, אתה לא יכול לשכנע אחרים. אתה אומר, אתה מדבר, אתה עושה, אבל אתה בעצמך לא מאמין. אדם שלא מאמין לא יכול להחזיר בתשובה אחרים, כי אתה בעצמך לא מאמין במה שאתה עושה. ועובדה שאתה לא נכנס. ולמה הוא לא מאמין? כי הוא אומר, אל רחום וחנון. הוא אומר, מה?
כל העולם, הקדוש ברוך הוא עכשיו יציף את העולם? לא יכול להיות. אז למה אתה עושה את זה? לא, אני עושה אשר מה אתה עושה. אבל הוא לא מאמין שיהיה. אם האדם, אם הוא היה מאמין, היה מחזיק בתשובה את כל העולם. שהרי ראינו אצל יונה הנביא. יונה הנביא, הוא בא, לא מכירים אותו, בא אמר להם, רבותיי, בעוד 40 יום העיר נינווה נהפכת. שובו מדרככם הרעה. אז הוא באמת, באמת, הם קיבלו וישובו מדרכם הרעה. והקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה. איך יכול להיות? אתה 120 שנה לא הצלחת, וזה בא בתוך כמה מילים, הוא הצליח. התשובה, כי יונה, אחרי, עד שהוא הגיע להגיע, עד שהוא יצא כבר מתוך הדג, מתוך הים ניצל, הוא כבר ראה שזה רציני מאוד. הוא היה בטוח, אמר, רבותיי, זה דבר 100%. 100%, הוא ימין, זה הולך לקרוא. כשאדם מאמין ואומר, רבותיי, זה חד משמעי, כך זה צריך להיות, אז זה עוזר. אותו דבר, מרדכי היהודי. מרדכי היהודי, הוא לא היה בטוח במה שהמן. המן הפיץ במכתבים, חתומים בטבעת המלך, להרוג, לאבד, להשמיד כל היהודים. הוא לא האמין בזה. אבל הוא שאל את אליהו הנביא, שאל, תגיד, האם זה נכון? זה הגזרה הזאת, כן. כן, אומר, זה חתום. ואז, וילבש שק ואפר, וכינס את כל הילדים, שלושה ימים צמו, שלושה ימים, שלושה ילדות, כל עם ישראל. אז הם ראו שזה רציני, ויזעק צעקה גדולה ומרה, מרדכי יהודים. כשמרדכי דיבר בצורה נחושה, משוכנעת, תדעו לכם, הגזרה הולכת להתקיים. זה עוזר, זה עובד. רבותיי, זה הסוד, זה הסוד של האדם, כאשר הוא יודע שזה מציאות, אנשים מאמינים. אנשים היום, אתה אומר, רבותיי, אנחנו נמצאים, כל אחד רואה, הרי מישהו, שכל הכי קטן הוא יבין. מה זה, בחירות? זה כמעט אותו דבר. כמעט אותו מצב. איך יכול להיות? זה מיליון. מי יכול לעשות דבר כזה? כמעט אותו הדבר. ופעם שלישית זה יהיה אותו דבר. זה נורמלי? לא נורמלי. אדם שחושב קצת אומר, מעט השם הייתה זאת, הקדוש ברוך הוא אומר, שובו מדרככם הרעה. תפסיקו משנאת חינם. אבל מי ישמע? מי שומע? אף אחד לא שומע, לא אכפת, אף אחד לא אכפת לו. ולכן אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים, המדינה נראית כמו שהמדינה נראית. אז אדם יכול להיות בתוך הטבע. הרי נוח, זה מעניין. כתוב, ויחל נוח איש האדמה ויתה כרם. אומר שנתחלל מגדולתו ונעשה איש אדמה. איך יכול להיות? נוח. שמצדיש צדיק, היה בדורותיו. אותו נוח 120 שנה הצליח לשרוד, 600 שנה הצליח לשרוד, 600 שנה. ופתאום אחרי שיצא מהטבעה נהיה אדם אחר, איש אדמה. אותו איש צדיק נהיה איש אדמה. נתחלל, ירד, מאיגרא רמא למאיירא עמיקתא, איך יכול להיות? איך בן אדם יכול לרדת? אתה בתוך הטבע. מה התשובה? נכון, הוא היה בטבע, אבל הוא לא התמודד, הוא לא התפלל, הוא לא בנה את עצמו, דמיים דחפו אותו, אין לו ברירה, יאללה, נכנס לשם. אדם יכול להיות בבית הכנסת, יכול להתפלל, אבל הוא לא מאמין. לא מאמין זה יקרה, לי זה לא יקרה. אנחנו עשינו וידוי של רבינו ניסים ביום הכיפורים. כולם התוודענו והתוודינו והתחתנו ופשענו וסלח לנו והכל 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 והכל. אבל איך אמר הרב הצדיק הרב ניסים יגר עליו השלום? הוא אמר שהוא צעק, הייתה אותה מחלה שמשמור, ואמר
בעמל בראש השנה אומר, לא אומר, אני, הוא התפלל, כולם מתפללים, אבל לא ידעתי זה ירציני, זה יקרה. אדם התפלל, אבל לא ידע זה יקרה. אנחנו לא מאמינים כמה הוכחו, כמה איתותים מן השמיים אותיתים לנו, רבותיי, תראו מה זה. תראה את הממשלה. זה בנתניהו אמר לפני הרבה כשהיה בפוזיציה. הוא אמר שהמדינה, הוא עצמו אמר את זה, היום זה אפשר כבר לראות את זה. הוא אמר שהמדינה היא דומה לאוטובוס ארוך שיש שם שנהג ששיקור, רדום, והאוטובוס מתדרדר ולפני עוד מעט הוא מגיע לתהום. הוא מגיע לתהום וזה הולך ומתדרדר. כולם אומרים שהוא מתדרדר. זה בדיוק המצב של המדינה מתדרדת, אבל לא, זה לא העניין של, של, של דווקא ממשלה. העניין של המצב של טוב ובואו. טוב ובואו, מצד אחד, ברוך השם, יש הרבה תורה, אבל מצד שני, רבותיי, הרבה שנאה, הרבה תהום, במיוחד כל הכלים המקולקלים והמתועבים, השם הרחם. אז לכן, רבותיי, זה העניין של, של נוח. נוח עצמו יכול להיות אדם בתוך בית הכנסת, אבל אם אדם לא יבנה את עצמו, נוח היה צריך, לפני שאתה יוצא לעולם חדש, אתה הולך לבנות עולם חדש, אתה צריך לעשות לך גדרים סייגים. מה אתה עושה? הוא הולך, באותו יום שהוא יצא משם, נטע גפן, לקח יין, עושה יין, תגיד לי, זה מה שאתה עושה עכשיו? זה מה שאתה, הרואה סוטה בקלקולה, יזה את עצמו מן היין, אתה הולך לעשות יין, מה אתה לא מבין, אנשים מדברים כאלה לאן הגיעו, תתחיל לעשות משהו אחר, תיקון, איך אתה מתקן את העולם החדש הזה, איך אתה מכין את עצמך, איך אתה גורם שזה לא יקרה מה שקרה, זה העבודה, נוח לא עשה את כל זה, הוא חשב זהו גמרנו. יש אחד הפירושים גם כן, שנוח קודם הוא היה צדיק, למה היה צדיק? כי הוא רואה לאן העולם הגיע, לאיזה שחיתות, וזה הביא אותו להיזהר, תשמע, זה לא נורמלי מה שקרה. תראה, נורמלי מה שקורה, תראה את העולם, איפה הוא מדרדר, עצור, אתה לא רואה מה העולם, תעצור. אבל אחרי שהוא יצא, הוא אומר, גמרנו, אין אפשר להתקלקל, אין אף אחד, כולם צדיקים, הוא ואשתו ובנה והכל. ואז אין מה לפחד, אז ממך אתה רואה, אתה בעצמך, תפחד מעצמך, אתה לוקח לזלול יין ולהשתכר, ותראה מה שקרה מנוח, אז זה הדבר שאדם צריך לפחד. אתה נמצא בית הכנסת, אתה שומע שיחות, שומע מוסר, תבנה את עצמך, מה יצא מזה, איך אנחנו מתקדמים הלאה, איך אדם עובד על עצמו, זה העבודה. נוח, כתוב ש... את האלוקים, את תאריך נוח, ואחר כך, ותבוא אליו נוח, היונה. אני אומר את זה, נחזור על זה. היונה באה, והנה עלי זית טרף בפיה. ואמרה לו, נוח, אתה רואה את העלי זית האמר הזה? זה יותר טוב מהמזונות שלך שנתת לי במשך שנה. חוצפה, איפה הכרת הטוב? זה אמר, היה משגיאה שלה הרב, הצדיק הרב לעזר מדוד, זכרון צדיק וקדוש לברכה, שנפטר לפני כמה זמן, לאחרונה. אז האם זה, זו, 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 הכרת הטוב? שנה שלמה נוח, לא טעם, טעם שינה, ואת אומרת, זה לא צריכה אותך? מה התשובה? התשובה זה המסר. היונה היא באה לתת איזה מסר כדי לא ליפול. נוח, אתה רואה את העולם נפל, איך העולם הגיע למבול, כמו שאמרנו, אם חלילה הקדוש ברוך הוא לא היה נשבר להביא את המבול, השם ישמו כמה מבולים היו היום, כמה לא היה, העולם כבר, אמרנו, יש חור באוזון כבר, כל העולם כבר נמצא בגעש, בערך געש, בהתפוצצות נורא והיום מה שקורה בעולם. אבל הקדוש ברוך הוא נשמע שלו ממבול, אבל המבול ההוא לא של מים לא בא, אבל יש מבול אחר. אז מה המסר? המסר הוא שהיונה הזאת מביאה. אל תסתכל אחרי כל הנצנצים, כל שיש בעולם, אחרי כל העולם הזה הנוצץ, במיוחד בדורנו.
אל תסתכל על דברים המתוקים של בשר ודם, אתה תסתכל על דברים מאת הקדוש ברוך הוא. זה האמונה, זה מה שאתה צריך לטוע בעולם. אל תסחב אחרי השחרויות ויין וכל הדברים האלו. זה מה שאנחנו מברכים, שהוא נהיה איש אדמה, שלא עשנו כאיש, כמשפחות האדמה, אנו שבח לאדון הכל, ליוצר בראשית. מה זה יוצר בראשית? בראשית זו התורה שנקראת ראשית. בראשית זה עם ישראל, שאנחנו צריכים, אומרים, אנו שבח, כשגומרים את התפילה, לאדון הכל, הקדוש ברוך הוא אדון כל העולם, והוא לא עשנו כגויי הארצות, אנחנו לא כמו הגויים, כמה אדם צריך להיות מאושר, איזה גויים? לא כמו טראמפ ולא כמו כל הגויים האלה, שום גוי, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, אלה אנשים חומריים, אנשים שהם נמצאים בתוך העולם השפל, בתוך הטרור, בתוך כל... מה הם עושים העולם? מה העולם, מה האנשים האלה נמצאים בעולם? הם נמצאים משרת עם ישראל. כמו שאומר רוחם הקדוש, הכל הגויים הם עבדים שלנו. הם באו לעולם, נמצאים בעולם כדי לשרת את עם ישראל, עם התורה, עם האמונה בנו של הקדוש ברוך הוא. אז הוא שואל, אם כן, למה, מדוע עבדים משלו בנו פורקן מידם? למה העבדים האלה הם נהיים טרוריסטים נגד היהודים? הרי אתם עבדים שלנו, אז איך יכול להיות? אומר אור החיים הקדוש, כמו שאנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, אין אנחנו נכנעים בו או מורדים בו, כך עבדים משלו בנו פורקן מידם. אנחנו, איך אנחנו נכנעים לקדוש ברוך הוא? איך אנחנו מורדים בקדוש ברוך הוא? איך העולם נראה? איך המדינה נראית? זה שמאלנים, השם ישמור. אז לכן רבותיי, אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא, להתחנן לקדוש ברוך הוא. אם נוח היה מתפלל תפילה אחת, תתפלם, ריבונו של עולם, אתה אומר לה להחריב את העולם, אבא תרחם, איך אתה תעשה ככה? היה עומד דברים כאלה, היה מציל את העולם. ונגיד, נו, אז מה היה קורה? מה היה קורה? מה שקורה היום? מה שקורה היום, מה זה היה? אבל לא מחריבים את העולם. היית מחזיר אותם בתשובה, אולי. זה עוד נקודה קטנה, שההבדל בין אברהם לנוח. נוח לא הצליח להחזיר אחד, למה? הוא הלך באיומים. אתם תמותו, אתם זה, אתם זה. אברהם אבינו לא עשה ככה. אברהם אבינו, גדולה לגימה שמקרבת, ואוכל, בואו, הוא קירב אותם. לכן אברהם אבינו הצליח להחזיר בתשובה, והוא ושרה, קדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה בעזרת השם, לחודש טוב ומבורך, חודש לגאולה וישועה, בריאות, רפואה והצלחה לכל עם ישראל, חורף, בריא וכשר, לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא, נזכה לגאולה.